דירה נאה מרחיבות דעתו של בן אדם, בדיוק ככה. ככה קיבלנו את הדירה, מושלם. בניתי את הבית שחלמתי והגעתי לחלום שלי בזכות בינה. היה לנו בית 3 חדרים, היינו צריכים ברוך השם להגדיל את הבית. חיפשנו מהצוות, שמענו על בינה שטיינברג, אני ואשתי ישבנו איתה כמה מפגשים, ומיד הבינה שאנחנו רוצים משהו מיוחד. וברוך השם יצא משהו מיוחד, גם מבחינת התכנון, גם מבחינת הייצור, גם מבחינת הבחירות. אני הייתי בקשר עם בינה 24 שעות, ותמיד היא הייתה זמינה בשבילי. מתי שצריך ללכת לבחור עיצוב, לקחתי אותה יום אחד לתלפיות, יום אחד לירושלים, יום אחד לבני ברק, תמיד היא הגיעה איתי. קיבלנו את המעטפת מא' עד ת', קרמיקות, מטבח, סלון, חדר שינה, חדר הורים. בינה הביא לנו פתרונות להכל. הביאה איש שעשה לי קונסטרוקציה. היא בנתה לי חדר ארונות ששמים שם, זה המחסן של הבית, הכל מאוסף שם. אשתי והילדים היום לא צריכים לצאת מהבית. אני ממליץ על בינה שטיינברג.